אוי, מה נעשה? משה רוצה להפיל מברד מהשמיים ואין לי מה לעשות. יש לי רעיון. נשלח הודעה SMS ליועץ שלי ונשאל אותו מה לעשות. תגיד לו לעשות משהו. משה רוצה להפיל ברד מהשמיים, תעשה משהו. נשלח לו. אוי, שקיבלתי הודעה. זה מקרוב. וכתוב שם שמשה רוצה להפיל ברד מהשמיים ורוצה שאני אעשה משהו. אוי, עכשיו אני צריך לחשוב. כן, אני אכין קבוצה בפייסבוק ולהגיד לכולם להפסיק למכור את הברד הזה, ואז אני אגיד לו את זה וזהו. שלום, וברוכים הבאים לחדשות מצרים. כאן נדבר על חדשות. החדשות הראשונות הן הברד. זה לא כאילו ברד רגיל ותמים, זה ברד שמוגבר מים ואש. עכשיו נעבור לזיותי בן לוי בתים. שלום, חיים. כפי שאתה רואה פה, יש אמריקאי שמרביץ ליהודי. שם יש עוד ערבים שמרביצים ליהודים. זה הכל בגלל ברק אובמה, אני אומר לכם. כל העמים מרביצים ליהודים. כתוב בספר, טוב, שתקו עכשיו. כתוב בספר תנחומה שבזמן שכל העמים ירביצו ויהרגו את כל היהודים, בימי גוג ומגוג יבוא המשיח. וכשיבוא המשיח ירד ברד כמו שירד ביציאת מצרים. שלום, מפי זיותי בן לוי. ערב טוב. נחסל אותך, יא אמריקאי. צבע אדום, צבע אדום. הברד מגיע, הברד מגיע. מה נעשה? הברד כאן! אל תדאג. זוכר שבשיעור תורה בכיתה ז' אמר פפח בזמן שזרק על המצרים? מה אנחנו לא הורגים? בוא נשמע! בגלל שלא שיחת בני ישראל, מכת ברד יבוא. ואם לא תשחרר את בני ישראל בקרוב, השם יעביר עוד הרבה מכות. רק 3. כמו שאמרתי, עוד הרבה מכות. עדיין, רק 3. שמעתי, אבל לא אכפת לי. עופו מפה!